כשאת מרגישה בחוסר כוח, אז הפעולה הראשונה שצריך לעשות זה לקצר. זה תמיד הפוך. כשהוא מתרחק, צריך להתרחק יותר. כשהוא לא נגיש, אני צריכה להיות נגיש, פחות נגישה, בעצמי. אז הוא אומר, אז מה, שנינו לא נגישים, לא ניפגש? לא ניפגש, תהיה מוכנה לבקש לוותר על מישהו, את תדאגי. כמו שאומרים בפוקר, או יש לו רק זוגם. את תדאגי. אם הוא רוצה, הוא ימצא בזלוח זמנים שלו. אבל בגלל שאת מראש מגישה לו את הפתיחות הזאת, לא, את תדאגי. אז, אם את רואה שהוא לא, למשל, הדוגמה הקלאסית, כל היום כתבה לי מישהי, אבל אני כותבת לו כל הזמן, הוא עסוק כל היום, הוא עובד, יש לו עסק וזה, הוא עונה לי אחרי 4 שעות. ואז אני במצוקה כזאת, אני מרגישה שהוא לא מספיק רוצה, למרות שאני יודעת שהוא עסוק, אני אמרתי לה, אז למה את כותבת לו? את תכתבי לו, כותבי לך בוקר טוב, תכתבי לו איזה קש כתבתי לי בוקר טוב, ולא בוקר טוב מה שלומך. את תשאלי בשאלות פתוחות. למה? כי בן אדם עונה לך 4 שעות. מי שעונה לך 4 שעות, לא משנה מאיזה סיבה, או עצלן או ישן, זה לא מעניין, זה לא מעניין, זה ממש לא מעניין. גם אני שאני קובע פגישות עם לקוחות. מי שלא יכל להגיע לפגישה, זה לא מעניין. פעם אחת לא יכל, פעם שנייה, פעם שלישית, אני לא קובע איתו יותר. זה לא משנה אם הוא ישן, הוא אכל, הוא לא רצה, הוא זה מצליח חשוב. אי אפשר לעבוד איתך. הוא לא עונה, אז הוא לא כותבים לשאלות פתוחות. זה מה לעשות, זה שיבואו בטענות, זה בגלל שאנחנו רוצים. נגיד, אבל אף פעם את לא כותבת לכלום נכון, כי אתה עונה אחר 4 שעות. לא, אני אנסה. בבקשה, אני מוכן לתת לך צ'אנס נוסף. אני לא כותבת לך שום דבר פתוח. מה שלומך? תענה לך 4 שעות? לשאלה? לא, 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 אדוני. אותו דבר בשיחת טלפון. אני מקבל כל הזמן את הדוגמאות האלה. הם מדברים כל יום שעה, את שאלו אותי, אני אף פעם לא מבין אם אנשים מדברים שעה, אולי בגלל שאני גבר. בהתחלה, אולי שעה בטלפון, על מה יש לדבר כל יום עם אותו בן אדם שעה? יש לי חבר פרופסור, גם איתו אני לא יכול לדבר שעה. אין על מה לדבר, על מה יש לדבר? אבל לא משנה, זה לא ענייני. נניח שיש על מה לדבר. לדעתי, זה לא שיש על מה לדבר, אלא זה בעינייך איזשהו סימן להתקדמות. זה סימן לזה שהכמות נראית כאיכות, אבל כמות היא לא איכות. צריך להבין, כמות היא לא, היא לא שייכת לאיכות. אז מה אני מנסה לומר? אם אתם מדברים כל יום, ואז בסוף, אחרי שעה, הוא אומר לך, מה מני, מה זה עייף, טוב, בוא נסיים, זה, ואת מרגישה שהוא כבר, הוא לא אומר לך את זה, ואת מרגישה שהוא כבר רוצה ללכת. אז את נשארת עם חוויית דחייה מכל השיחה הזאת. אז למה לך? אז תעשה הפוך. תחתכי אחרי 15 דקות, אז הוא יגיד לך, מה, את לא רוצה לדבר? כן, לא, אני רוצה, אני הולך תקלח, אני הולך לצאת ממני, מה זה מתגעגעת אליך? זהו, אבל אני, תחתכי, את ממש מוקדם. תחתכי את השיחה, תחתכי את זה, תחתכי את הפגישה, זה אותו דבר, בפגישה. הוא מזמין אותך ליום שישי, יום שבת, ואז אתם ישנים, יום שבת בבוקר, הוא אומר לה, אני מסתכל, את לא יודעת אם הוא רוצה שתלכי או לא תלכי בדיוק, אבל הוא אומר לך, טוב, רוצה איזה קרואסון, רגע, אז אתה אומר לך קרואסון, טוב, עשינו איזה טיר, מה זה? את צריכה לעוף על הבוקר, גם אם הוא מתחנן, את צריכה לעוף. קודם כל, אני, יש לי עניינים ואני הולכת, קודם כל. האם אני מרגישה ב-1000% שהוא התחנן, קבעתי מראש, ביקש ממני, אבל אני אשאר עם, ועם זווית חצי העין, נראה אם הוא רוצה שאני אשאר או להישאר, לא, זה דגרדציה, זה שוב חוויית דחייה. למה לייצר לעצמי חוויית דחייה? לך קודם, ותרי, לא תקבלי שום חוויית דחייה, לאיפה רגיל לך צ'ארי, תגידי לו לא. אז קיבלת לא חוויית, אלא איפה חוויית רצון שלו. במקום להישאר עד הרגע שבו את מרגישה שהוא לא כל כך רוצה, תלכי מוקדם מאוד, תלכי איפה שהכל טוב, הוא עוד רוצה. מצוין. אז זו קיבלת חוויה דחייה, במיוחד כשהחוויה שלך היא שהוא טיפה מתרחק. אז הקצר, תמיד זה לקצר, לא להאריך, אוקיי. אז זה היה קטע מההדרכה, איך לגרום לרדוף אחריך 10 טיפים שעובדים, זה היה חלק מטיפ מסוים. אם אתן רוצות לרכוש את ההדרכה, יש פה לינק, היא עולה רק 50 שקלים, או תעשו מנוי לקבוצה שלי בוואטסאפ, מה לענות ל-24/7, תקבלו גם תמיכה וגם את כל ההרצאות בלי לשלם אגורה. הגורה זה קצת מיושן. אז בבקשה תלחצו על הלינק, אם אהבתם ותקבלו את ההרצאה כולה, הרצאה בת שעה, הדרכה מצוינת, 10 טיפים מצוינים איך לגרום לו לרדוף אחרייך. שיהיה לכם יום מקסים.